ערב שבת התכנסנו אצל קרמית, משפחת קפצן, משפחת כהן ומשפחת אברמוב. לאחר שעשינו את החידוש וכולם השתתפו בו, אנחנו התחלנו לאכול את הסעודה. ותאמינו לי, יש מכל טוב. יש סלטים, יש מרק ויש כמובן בשר. אוסובוקו שאיציק החמוד הכין. אז שתהיה לכם שבת שלום, שבת מבורכת, שבת מנוחה, שבת ללא קורונה, שבת בה נעשה רק נתינה לזולת ואהבה ללא תנאי. אמן.